ימינה. טוב, אז צריך להתחיל אותו שביל. בואו, תתחילו, מה? יאללה, נו. קח את אבנו, ביל, תוביל. עכשיו אני לא יודע איך אני נכנע. יאללה. יפה, יש, טוב. נראה לי פה, נראה לי צריך לראות פה, אתה רואה את הדרופים? אהה. יש נראה פה, אני לא יודע. ירד, כבר יאללה. תמשיך, תמשיך. תראה, אחרי זה הולך לחזור, אני אקח את זה, תראה את הדרופים שיש שם. תמשיך עם השביל. יאללה, לא, אין בעיה. כן, היית טובה, פה הבעיה שלך זה הנחיתה. רגע, זה לא קפצתי ישר, אבל תסתכל. אבל זה קפצת משנחתו, שתיים טובים. יאללה, גאללה. יש לי את זה. חכה. שהוא בא אליי. מה קרה, פרה?